שלום לכולם, אנחנו נמצאים יום אחרי הכנס שלנו שאחד הדברים המרכזיים שעסקנו בו היה באמת היערכות לאתגרי העתיד והאמת שהדיון שהיה פה עכשיו, אני חייב לומר היה קצת דיון של, במקרה הטוב של ההווה. הוא התעסק מאוד בבעיות שאנחנו מתעסקים איתן היום והבעיות שאנחנו מתעסקים איתן היום הן בעיות לא פשוטות, אבל בהסתכלות קדימה, ודיברנו על זה אתמול ארוכות, הבעיות שאנחנו נעסוק בהן בשנים הקרובות יהיו הרבה הרבה יותר קשות. אני חושב שבעוד, במהלך עסקים כרגיל, בעוד שנתיים שלוש, אנחנו נייחל לפאנלים שבהם אנחנו נדבר על קצת עומסים ותורים ודברים מהסוג הזה. יש במערכת עכשיו קורים תהליכים מאוד מאוד מאוד, ואם אפשר... עוד כמה פעמים מאוד משמעותיים, הם כבר התחילו לקרות, אנחנו כבר מרגישים אותם, למרות זאת אנחנו עדיין מתעלמים מהם, ואני חושב שהדבר הכי חשוב שצריך לעשות זה דבר ראשון להציף את זה למודעות, אנחנו כבר מזהים שההדחקה הזאת היא סוג של פתולוגיה, אבל בכל זאת נדבר על זה. הדבר הראשון שכולם מדברים עליו ומכירים אותו אבל עדיין לא מפנימים אותו זה הזדקנות האוכלוסייה. יש צונאמי אדיר של אוכלוסייה קשישה שמגיעה עכשיו במסה אדירה, הם מתחילים להגיע לגיל 65 ו-75 פלוס, וזו האוכלוסייה שצורכת שירותי בריאות, וקצב הגידול שלהם, קצב הגידול נטו, מכפיל את עצמו, ואם אני אומר שוב את המספרים, בשנת 2015 הגידול נטו, 75 פלוס, היה 5,000 איש ב-2021. יותר מ-20 אלף, 20-25, יותר מ-25 אלף, כמעט 30 אלף. זה מסה אדירה של אוכלוסייה שתבוא ותצבע על הקהילה ועל בתי החולים ועל כולנו כדי לקבל שירות, ואנחנו לא מספיק ערוכים לזה. הדבר השני זה התחלואה הכרונית, וגם עליו אנחנו מדברים, גם אפרופו רפואה מונעד וגם אפרופו דברים אחרים. אנחנו רואים היום מחלות כרוניות, הגדיר את זה אתמול אצלנו מישהו, פרופ' דני נמת, מחלות שהיינו רגילים לראות אצל ה... סבים שלנו, את הסבא וסבתא שלנו, אנחנו רואים היום אצל ילדים בני חמש ועשר מסכרת סוג שתיים וכבד שומני ודברים אחרים, אורח החיים שלנו מייצר תופעות בלתי נתפסות, לא קרתה שום אבולוציה, זה הכל תוצאה של אורח חיים. הדבר הנוסף זה שבנוסף לכל הצהרות גם הטכנולוגיות הולכות ומתייקרות, כלומר אם פעם היה עולה לטפל בחולי סרטן סכום מסוים, היום זה יכול להגיע לפי עשרה, תרופות לסכרת, שזה כבר לא קבוצה קטנה של חולים, אלא מסות אדירות באוכלוסייה שחולות במחלה הזאת. התרופות נהיות מאוד מאוד יקרות, ולחץ דם, ודברים אחרים, וזה באמת תופעה גדולה. וחוץ מזה, יש עוד וקטור של שינויים, וזה וקטור של השינויים הטכנולוגיים. קורה משהו אדיר, גם שמשנה גם את האינטראקציה הבסיסית. בין המטפל לבין המטופל וגם את הדרך שבה אנחנו מנהלים את המערכת. אני אומר את הדברים כי אנחנו באמת רגילים מאוד להתמודד עם הבעיות שיש לנו וגם רגילים לחיות בסך הכל בתחושה שיש לנו אמנם הרבה מאוד בעיות אבל בסך הכל המערכת מתפקדת טוב וכל פעם שאנחנו מסתכלים על המדדים הבינלאומיים, ישראל מדורגת, המערכת הישראלית מדורגת איפשהו בין מקום שביעי למקום תשיעי בדירוג הבינלאומי של מערכות בריאות בעולם. אבל אנחנו, כמו במקרה של אליס בארץ הפלאות, נצטרך לרוץ הכי מהר שאנחנו יכולים כדי לעמוד במקום, ואם אנחנו רוצים להשתפר, נצטרך לרוץ פי שניים יותר מהר. עכשיו, הדרך אה, להתמודד באופן אה, מפתיע, אה, למרות שאנחנו 22 שנים לחוק ביטוח בריאות ממלכתי ועוד ואנחנו מדברים פה על העתיד ועל האתגרים הגדולים שיהיו לנו, הכלים להתמודד נמצאים כבר במסגרת חוק ביטוח בריאות ממלכתי. יש הרבה מאוד דברים שאנחנו יכולים לעשות אם אנחנו נשתמש בכלים שהחוק נתן לנו, יש דברים שלא ואנחנו נצטרך לעשות גם בהם טיפול, אבל יש הרבה מאוד דברים שאנחנו יכולים לעשות. אנחנו מזהים שני וקטורים גדולים שבסוף מכל הכוחות האלה פועלים, דבר ראשון יש שחיקה מאוד גדולה והשחיקה הזאת מתבטאת גם במשאבים של המערכת וגם במטפלים ויש התרחקות בין המערכת ובין המטפלים לבין המטופל, הדיסטנס הזה, החומה הזאת המובנית שקיימת בהרבה מאוד מקומות בין המטופל למטפל, בין המטופל למערכת בין בתי החולים לבין קופות החולים, דיברו גם על זה, הדברים האלה הולכים ונהיים בעוצמות יותר גדולות. אז אחרי כל האפוקליפסה שאנחנו מתארים שקורית והולכת לקרות בעוצמה יותר גבוהה, מה אנחנו עושים ומה אנחנו עוד צריכים לעשות? אנחנו, בראייה שלי, באמת צריכים לחזור למושכלות היסוד, חוק ביטוח בריאות ממלכתי, מעבר לזה שהוא מבוסס על ערכים של צדק, שוויון וערבות הדדית, וצריך באמת להבין שהערכים האלה הם מעבר לזה שהם חשובים למערכת, הם גם חשובים לחברה, בחברה ההטרוגנית שלנו והחברה שיש בה הרבה מאוד כוחות צנטריפוגליים והרבה מאוד איומים מבחוץ. מערכת בריאות מתפקדת זה חלק מהאמנה שיש בין המדינה לבין התושבים לתת שירות חברתי, זה חלק ממה שמשמר אותנו כחברה, אבן יסוד בסולידריות החברתית הכללית. אנחנו צריכים לגעת בסבירות, ואת זה אנחנו הולכים לעשות, דיבר על זה אתמול שר הבריאות, חוק ביטוח בריאות ממלכתי אומר שהשירותים צריכים להינתן בזמן סביר, במרחק סביר ובאיכות סבירה. ומה שהכריז אתמול שר הבריאות, אני אפרט על זה קצת יותר כאן, זה שאנחנו עכשיו הולכים לעשות שימוש בכלי הזה. ואנחנו נאמר, רשימה של ניתוחים דחופים, אונקולוגיים, מפרצת, ניתוחים מקבוצה הזאת, הקופה צריכה לתת את השירות בתוך 30 יום. אלה ניתוחים תכופים, מצילים חיים. לא סיפקה בתוך 30 יום, המטופל יוכל ללכת לבית חולים אחר שיש בו זמינות. ועם כל הלחץ והעומס והמחסור, יש הרבה מאוד בתי חולים שיש בהם זמינות מאוד גבוהה ולא משתמשים בה באופן מלא, לא רק בשעות אחר הצהריים, גם בשעות הבוקר. אז זה הדבר הראשון. ואם אנחנו נראה ובניתוחים האחרים, בניתוחים הלא דחופים, הקופה תוכל לשלוח את המבוטח לאן שהוא רוצה, אבל אם המבוטח ימצא תור קצר בלפחות 60 יום מהתור שנתנה לו הקופה, הוא יוכל ללכת לשם. כלומר, אנחנו נשתמש, נקבע לראשונה מה סביר ומה לא סביר, ומה המנגנון שעומד לרשות המבוטח כדי להבטיח את הסבירות. הדבר השני שיש לנו בחוק זה נוסחת הקפיטציה. אנחנו שכללנו אותה במעט, פעם היא הייתה רק על פרמטרים אה, של גיל ואחר כך הוספנו מגדר ופריפריה. אנחנו צריכים לקחת אותה עוד כמה צעדים קדימה גם בהיבט של לכלול יותר פרמטרים, פרמטרים חברתיים ופרמטרים של תחלואה וכן תחלואה כרונית, אבל גם פרמטרים של איכות. אמר פה פרופסור שמר, אנחנו יכולים מאוד מאוד לשפר את איכות הטיפול אם אנחנו נבנה את הכלים שמתמרצים את המערכת לעשות את זה, ואנחנו אכן נעשה את זה. בהערת סוגריים, שוקי, אנחנו השנה גם נפעיל את התוכנית הלאומית למניעת נפילות. זה נכנס בתוכניות העבודה של השנה הזאת, ואכן הייתה עבודה יפה של פרופסור שמר, ואנחנו מקווים שאכן נעמוד ב... ביעד של ה-25%. אז אנחנו צריכים לקחת את הכלי הזה של נוסחת הקפיטציה, ולראות איך אנחנו משתמשים בו בצורה הרבה יותר... עוצמתית, אז פעם אחת זה תחלואה כרונית. אגב, אנחנו גם הולכים, יוגש לסל לשנת 2018, סל של כלים של רפואה מונעת מפעילות ספורטיבית ודברים אחרים, וזה יתחרה מול הטכנולוגיות התכופות. אנחנו מקווים שיוגש גם איזשהו רעיון של אמצעים שיעמדו בפני רופאי המשפחה, בפני הקהילה, להשתמש גם ביותר כלים של רפואה מונעת, ושלא יהיה רק... את הרפואה הקיורטיבית במצבים, במצבים היותר קשים. ואני בהחלט חושב שמה שדיבר עליו פה יאיר פינס קודם, הבשורה של ה-900 מיליון ש"ח לטובת קיצור תורים, שאנחנו כבר מסירים את המכשולים האחרונים, זה בהחלט בשורה משמעותית, זה כסף שיהיה בבסיס, יהיה אותו בכל שנה, והוא יאפשר לנו באמת לזהות את המקומות שבהם אנחנו רואים שניתוחים נעלמו מהמערכת הציבורית, ניתוחי מקטרק דרך כפתורים ושקדים והרניות ודברים אחרים, נוכל להחזיר אותם למערכת ונוכל לתת טיפול יותר טוב במערכת הציבורית. זה של 80% מהאוכלוסייה יש שב"ן או ביטוח פרטי או דברים אחרים, זה לא... עדיין יש 20% מהאוכלוסייה שאין להם את זה, וזה משהו מאוד מאוד משמעותי. והדבר האחרון זה התקציב, ואכן נעשו פעולות בתקציב האחרון. דובר פה הרבה על שיטת המכולת. וסוף השנה אנחנו לקחנו ביחד עם האוצר 800 מיליון ש"ח שהיו מחוץ לעלות הסל וניתנו באמצעות תמיכות ולא קודמו באופן מלא. הם נכנסו כבר לסל, וזה עושה סדר בתקציב. אגב, חלק מזה זה גם שמאפשר באמת שכספי התמיכות יהיו מותנות ביעדים. מול קופות החולים ולא יינתנו באופן אוטומטי. הוספנו עוד מעל 400 מיליון לבסיס בלי קשר לתוספת שירותים וגם תיקנו את מדד יוקר הבריאות. עכשיו אני אומר בכנות, ואמרתי את זה גם אתמול ואמרתי את זה בפורומים אחרים, בראייה ארוכת טווח של האתגרים של המערכת, המערכת לא תוכל להתמודד עם זה שהצינור התקציבי היחיד שלה מגיע מהממשלה כמו שהוא מגיע היום. אנחנו נהיה חייבים להעלות את דמי ביטוח בריאות, אנחנו רוצים לעשות את זה עם הסיעוד, כי דרך הסיעוד אנחנו יכולים להוכיח, ממש במספרים, שאנחנו נגבה עוד חצי אחוז מהציבור, והציבור יחסוך יותר. ואגב, הוכחנו את זה הרבה פעמים, בשיניים, הכנסנו את השיניים לסל, מימון ציבורי חצי מיליארד שקל, חסכנו לתושבים משהו בין 800 מיליון למיליארד שקל, שלא לדבר על אנשים שלא קיבלו את השירות, וגם בסיעוד. אנשים משלמים הרבה מאוד כסף, תשלומים פרטיים, ולא מקבלים את התוצר בסוף. בסוף כשהקשיש צריך ללכת ולקבל את המוצר, את השירות מחברת הביטוח, הוא לא מקבל את זה. אז אנחנו צריכים גם לעשות את זה. אני חושב שהמסר המרכזי שלי, המסר המרכזי שלי היום הוא שהדבר ראשון, מה שיהיה הולך להיות הרבה יותר קשה ממה שהיה. אבל לא במסר מייאש, אלא באמת במסר שיש לנו כלים להתמודד איתו. אנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים, אבל השיח הציבורי סביב העניין חשוב לא פחות. במסר אחר, שגם אותו דיברנו עליו ארוכות אתמול, זה שאנחנו יושבים פה, אבל בסוף המטרה של כולנו היא באמת להיות שם עבור המטופלים. והמערכת כן עברה איזשהו חלק ממנגנון השחיקה שלה, אבל לא רק ממנגנון השחיקה, בטח לא רק התקציבי, התרחקנו מהמטופלים. ויש היום, הדיסטנס המובנה הזה שיש בין המערכת, בין המטפל לבין המטופל, הוא הכי חזק שהיה אי פעם. אנחנו שמנו את הנושא הזה אה, במרכז העשייה שלנו אה, כמשרד, דיברנו על זה ארוכות, אנחנו נדבר על זה באופן מפורט גם בכנס אה, ים המלח הקרוב. אבל הדבר, השני מסרים המרכזיים שלנו שם, הם שדבר ראשון יש לזה ערך קליני, הסיבה שאנחנו רוצים לשתף את המטופל בתהליך הטיפול, היא כי המקום שבו אנחנו משתפים אותו, אנחנו נותנים טיפול יותר טוב, לא רק בחוויה שלו, אלא ממש בתוצרים הקליניים, אחוז המחלימים, משך ההחלמה, איכות ההחלמה, אשפוזים חוזרים, זה משפיע, זה משפיע על הכל, ואנחנו נתחיל, בתה... אני יודע שיש הרבה ודווקא אנחנו רוצים את ה, באמת את הדיון הזה, כי יש הרבה באמת אנשים שמאמינים שאסור לערב את המטופל בתהליך קבלת ההחלטות. אין לו כלים, אנחנו הרופאים, האחיות, הצוות הרפואי, יודעים לקבל את ההחלטות בשבילו, זה לחלוטין לא נכון, זה פרדיגמה שחייבת לעבור מן העולם כמה שיותר מהר. ואנחנו נבנה כבר השנה תהליכים שבהם המטופל יהיה שותף באופן מובנה. ופעיל בתהליך קבלת ההחלטות. תודה רבה.